שלום לכולם, אנחנו במבחן גישות נובמבר 2020, שאלות סגורות 6 עד 10. בואו נתחיל. שאלה 6. נתון מגרש ריק ופנוי בצורת מלבן המיועד להקמת צמוד קרקע. שטח המגרש 325, הרוחב של מול החזית הוא 13 והעומק הוא 25 וזכויות הבנייה. עכשיו תסתכלו שאני לא יודע איך זה היה בזמן של המבחן, אבל אצלי בעותק שאני הדפסתי זה לגמרי לא קריא, וזה דווקא יש כאן הרבה נתונים שדווקא הם צריכים בשביל פתרון של השאלה. אז המיטב שאני יכול לעשות כאן הוא פשוט לעבוד סוג של כאילו שחזור מתוך הפתרון של המנחה. אי אפשר לפתור את השאלה הזאת כאילו מההתחלה עד הסוף באופן רציף, באופן מסודר. אז רק מה שאני כן כאילו מסיק מהתמונה הזאת היא שהקומת, כאן יש מרתף, כאן יש קומת קרקע, והקומת קרקע יש פה חלק מהקומת קרקע, יש פה תוספת גובה בתקרה. והתוספת גובה כאן של התקרה יקבל מקדם אחר שנמצא כאן. קומת קרקע בגובה חלל כפול הוא 1.2. אז החלק הזה יהיה תוספת מקדם של 20%, ויש לנו גם כן חלל של עלייה, וכמו שאנחנו תמיד יודעים לפי המבחנים, חלל גג רק נחשב מעל 1.80 מטר. נגיד שיש לי חלל של גג, אז רק החלק שהוא מעל 1.80 מטר הוא החלק שנחשב שטח. זה נחשב השטח, השטח הריבוע, כאילו המטר מרובע. אבל כל מה שנמצא מתחת לגובה הזאת לא נחשב מבחינת השמאי. אנחנו רואים את זה בהרבה מבחנים שאנחנו נצטרך תוך כדי כאילו יחסים לחלץ ולהסיק מהי השטח שכלוא בתוך הגובה של 1.80 מטר. עכשיו שוב אין כאן נתונים, בדרך כלל יש איזשהו נותנים לנו איזה אחוז של שיפוע. כל זה אנחנו נצטרך לחלץ מתוך הפתרון של המנחה. אני רק נעבור לזה ממש בקצרה. אלה הם זכויות הבנייה. שימו לב, הזכויות הבנייה הם 94 בשתי קומות, אבל אנחנו עדיין נצטרך להתמודד עם הציור של הקווי בניין, כי נתנו לנו מידות מסוימות לגבי האורך והעומק של המגרש, ואם זה לא יסתדר בתוך הקווי בניין, דהיינו אם אני לא יכול להכיל 94 מטר או אפילו יותר, כי אנחנו צריכים גם לקחת בחשבון את הממד, אם אי אפשר להכיל את זה בתוך הקווי בניין, אז הזכויות הבנייה הן לא מנוצלות, וזה לא באמת נותן לנו את התמונה של הזכויות שווי שלו. והם כתבו לו ניתן להעביר זכויות בנייה עיקריות מקומת קרקע לקומה ראשונה בהיקף של עד 15 מ"ר. הרעיון של כך הוא למה בן אדם היה רוצה כאילו לנייד זכויות מקומה לקומה, כי אם אני יכול לנייד נגיד למשל מקומה ראשונה לקומת קרקע, אז יכול להיות שאני ארוויח תוספת שווי של מרפסת. זה סיבה אחת. מרתף בהיקף קומת קרקע, ממ"ד בשטח 12 בוטו ייבנה במרתף או בקומת קרקע, ועליית גג, וכתבו לנו שעליית גג תהיה בשיפוע, דהיינו שיפוע אחד מול החזית ושיפוע אחד לאחורי המגרש. והנה הגובה שכתבו לנו שהגובה של עליית גג במרכז הוא 3 מטר, ובקצוות הוא 1.1 מטר. דהיינו בקצה כאן וכאן הוא גובה של 1 מטר, וכאן הוא גובה של 3. המידות הן לפנים עליית הגג, אשר מעליה ניתן יהיה לבנות קונסטרוקציה מלוחות עץ ורעפים. אין צורך לבצע הפחתה. שיא הגג יהיה באמצע הקומה, והנה הקווי בניין שאנחנו נצטרך ליישם אותם כדי באמת לדעת מהו השטח בתוך הקווי בניין שניתן לבנות עליו. ויש לנו מקדמים. הממד הוא לפי הקומה שבו ייבנה, דהיינו אם זה יהיה בנה במרתף אז הממד יקבל שווי של 0.6, ואם זה יהיה בקומת קרקע אז השווי שלו יהיה בהתאם לקומת קרקע. אז ברור כבר שלפי השימוש המיטבי ראוי לשים את הממד בקומת הקרקע, כי אז יקבל את השווי המלא של מקדם אחד. אם אנחנו נשים את הממד במרתף, בעצם אנחנו כאילו מפחיתים את השווי שלנו, ואנחנו מפחיתים את השווי השימוש המיטבי, אז לא עלינו עושים את זה. אז כבר אנחנו יכולים להסיק
אנחנו נשים את הממ"ד בקומת קרקע, לא בקומת מרתף, ואמרו לנו ששווי ברוטו 10,000 ש"ח. בתחשיב אין להפחית שטח מדרגות פנימיות. מה שווי המגרש כיום בהנחה שלא ניתנו הקלות כלשהן? אז בואו נראה את הפתרון של המנחה. אוקיי, אז ראשית בואו נבין ראשית מה המגבלה של כלבי בניין. חייבים לסרטט את זה. אנחנו יודעים שזה 13 על 25. אז זאת אומרת שיש לי כאן הוא הרחוב שלי, וכאן יש לי את המגרש שלי, וכאן הוא 25 וכאן הוא 13, החזית. קווי הבניין הם 3 מהצדדים ו5 קדימה ואחורה. זאת אומרת, כאן יהיה 5 וכאן יהיה 5, כאן יהיה 3, כאן יהיה 3, אבל מה שזה אומר בפועל הוא שהשטח שיהיה כלוא כאן, השטח שכלוא כאן יהיה ה-13 מינוס 3 פחות 3 פחות 3, דהיינו 7, כפול ה-25 פחות 5 קדימה ו5 אחורה, דהיינו 15. אז 7 כמול 15 הוא 105, וזאת היא השטח בפועל שניתן לבנות פה, ואי אפשר לבנות מעבר לכך. אז זו הסיבה שבפתרון של הבוחן הוא כבר חישב את זה כאן, הוא הגיע למגבלת קווי בניין של 105. עכשיו, אם אני הולך לבנות בתוך ה-105 הזאת, אז זאת אומרת, שוב, כאן זה יהיה עומק של 15, אז אם אני הולך לסרטט עכשיו את החלל גג, בואו נעשה את זה בנפרד, אז שוב, אותן מידות, כאן יהיה 15, וכאן יהיה 7, דהיינו זה בתוך הקווי בניין, והגובה של הגג הוא כאן, וזה משופע לצדדים. לא יודע אם זה כל כך ברור, אבל בואו נעשה גם סקיצה כזה, חתך. אז זאת אומרת, שימו לב, כאילו, כאן הוא החזית, כאן מתייחס לחזית כאן, כאן הרחוב, וכאן הרחוב, וכאן זה אחורה. אז זאת אומרת שהשטח מהקדימה עד אחורה זה השטח הזה, דהיינו 15. אבל ה-15 הזה מתחלק לחצאים, כי זה מגיע בשיא שלו כאן. אז זאת אומרת שבשני הצדדים כאן יש 7.5 וכאן יש 7.5. וכל זה הוא על פני שטח, כל זה על פני שטח של 7 מטר. עכשיו, הבוחן עשה כזה דבר, הוא אמר, סך הכל מ-A עד D יש לנו 15, נכון? ובתוך, כמו שאמרתי, A ו-B ביחד ו-C ו-D ביחד הוא 7.5. ועכשיו נשאל השאלה איך אנחנו מחשבים בדיוק שאנחנו נגיע, איך אנחנו יודעים כשזה מגיע לגובה של 1.8 באיזה אורך זה מגיע ל-1.8. עכשיו, ככה אני מבין את זה. אמרנו שהגג הוא כזה. אמרנו שגם בקצה זה כבר מטר. כאן זה מטר וכאן זה מטר. מטר גובה אני אומר. וכאן זה 3 מטר, נכון? עכשיו, אנחנו יודעים שהשטח מכאן לכאן הוא 7.5. אז זאת אומרת שבתוך 7.5 מטר של ריצה כאילו, זה הוסיף עוד 2 מטר בגובה. אז יש 2 מטר לגובה על כל 7.5 מטר בריצה, ברץ, כאילו באורך. אז אם כן, מה יהיה ריצה בשביל מטר אחד? אז זה אנחנו יכולים לחשב. האמת היא שזה לא כל כך כאילו נחוץ לצורך הפתרון שלנו, אבל מה שכן דרוש בשבילנו זה להבין באיזה ריצה אני צריך בשביל להגיע לגובה של 1.8. עכשיו שימו לב שזה לא שבריצה מכאן לכאן זה עלה 3 מטר, זה רק עלה 2 מטר, כי זה כבר מגיע בקצה זה כבר מתחיל ממטר אחד, אז לכן ציינתי כאן 2. אם אני רוצה לדעת על כל מטר כמה אני מוסיף,
גם אני אפשר כאילו לשים את היחס, את הערכים, את היחס בהתאם. אבל אם אני רוצה לדעת מה יהיה האורך כשמגיע לגובה של 1.8, אז אני רק צריך לדעת בגובה של תוספת 80 סנטימטר מה יהיה הריצה. אז שוב אני אכניס את הנתונים כאן. אנחנו יודעים בגובה של 2 מטר יש ריצה של 7.5. אז מה יהיה בגובה, סליחה, בעליית גובה של 0.8, כמה צריך לרוץ, כמה צריך כאילו להיכנס כדי להגיע לגובה הזאת, והתשובה לכך תהיה x שווה 3. דהיינו, כשאני נכנס 3 מטר לכאן, אני אגיע לגובה, תוספת של 80 סנטימטר, תוספת של 80 סנטימטר על המטר כאן זה 1.80 מטר, ולכן אני יודע שבגובה של, בכניסה של 3 מטר בתוך 7.5 כאן, אני אגיע לגובה של 1.80 מטר, וזאת היא הגובה שחשוב לי, ובהתאם אותו דבר כמו כן כאן, שבכניסה של 3 מטר אני אגיע לגובה של 1.8, ולכן אם סך כל השטח כאן הוא 15, אז אם כן השטח כאן יהיה 15 פחות 6, ולכן זה יהיה 9, והשטח הזה כאן יהיה 15 פחות 6, דהיינו 9. או כמו שהוא ציין כאן, אתם רואים את זה גם כן, B ו-C זה השטח שמעניין אותנו, כי זה מעל גובה של 1.80 מטר, והשטח של שניהם, כל אחד הוא 4.5, לכן ביחד זה 9. אם השטח של שניהם זה 9, ואנחנו יודעים שכל זה מדובר על פני, כאן זה 9, וכל זה מדובר על פני שטח של 7. זאת אומרת שהשטח של גג שיש פה שווי, יהיה 9 כפול 7. 9 כפול 7, דהיינו 63 מ"ר יהיה השטח של עליית הגג שאנחנו לא מגלמים, שאנחנו באמת כאילו כן מחשבים לפי השווי. וזה מה שהוא חישב כאן, 63. זאת לגבי עליית הגג. עכשיו לגבי הבית עצמו. עכשיו, המרתף אנחנו יודעים שזה חייב להיות לפי הקווי בניין. ואנחנו כבר חישבנו שיש מגבלה של קווי בניין של 105. אגב, אני רק אציין שהיה מקום לומר שהממ"ד יכול להיות מחוץ לקווי הבניין. ואם כן, נכון שיש מגבלה של קווי בניין של 105, אבל עדיין אפשר להוסיף את הממ"ד, ואז התכסית של הבניין יהיה 117. ואז המרתף אולי גם כן יהיה 117, אבל הבוחן לא חישב ככה. אני לא יודע בגלל שזה אי אפשר לפרש ככה, או פשוט זה עניין של טעם, אבל הוא לא פירש ככה. הוא אמר שהמרתף חייב להיות מוגבל לתכסית של הבניין, של הקווי בניין, ולכן זה 105 לפי המקדם שלו. הקרקע עיקרי רגיל 83, כנראה איך הוא הגיע לסכום הזה? כי סך הכל התכסית חייב להיות 105, ואז הממ"ד יהיה בקומת קרקע, אז 105 פחות 12 זה 93. וכנראה שבדוגמה שאצלי מטושטש, כנראה שזה מובן מאליו בשביל שהשטח כאן הוא 10. אז לכן, מתוך ה-93 שנשאר, 10 מזה זה יהיה חלק גבוה יותר, ולכן זה 10 כאן, 33, וככה הוא חישב את המקדמים. סך הכל קומת הקרקע הוא 105, שזה לא נכנס בחשבון כאן, כי הוא כבר חישב את זה כאן, וקומה הראשונה זה 95, כי שימו לב שהוא נייד בסופו של דבר מטר מרובע אחת, במקום 94 בקומת קרקע היה 93, ולכן הוא נייד את העודף מטר מרובע לקומה הראשונה, ולכן קומה הראשונה זה 95 במקום 94. עכשיו עוד נקודה שאני לא כל כך סגור עליה, הוא העניין של המרפסת. כי בסופו של דבר, הרי התכסית של קומה ראשונה זה 95, התכסית של קומת קרקע זה 105, אז לכאורה היה מקום של 10 מטר מרובע של מרפסת, שהבוחן כאן לא חישב. עכשיו, ניתן להסיק מתוך המקדמים שאין מקדם של מרפסת, מתוך כאילו שהוא לא נתן מקדם, אז ניתן להסיק מכך כנראה שאין מקום לחשב מרפסת, אבל אני מעיר על כך
בפועל היה מקום באמת לחשב מרפסת, 10 מטר מרובע של מרפסת, שנוצר כתוצאה מההפרש התכסית בין הקומה קרקע לקומה הראשונה. עליית לגג 63 כמו שאנחנו חישבנו למעלה, והחצר יהיה התכסית של 325 פחות ה-105 של תכסית הבינוי, הגיע ל-220, ואז היא הכפיל את המר עקבי לפי השווי עקבי והגיע לתוצאה של התשובה שלו. לכן התשובה הנכונה הייתה ד' 3.53. הלאה, שאלה 7. נתון בית מגורים בגובה 6 קומות על קומת עמודים מפולשת. בכל קומה יש 4 דירות, סך הכל יש בבניין 24 דירות. שטח העיקר של כל דירה 100 מ"ר, בניין רשום בפנקס פרטים משותפים, החלק יחסי 1 לחלקי 24, הגג ברכוש משותף, וכתבו לנו שבשנת הבנייה הם מיצו כל זכויות הבנייה הקיימות, ואז אושרה תוכנית 2006 שהוסיפה זכויות חדר יציאה לגג, בשטח של 23 מ"ר, ובתוך ה-23 שמוסיפים, 5 מ"ר מהם יהיה מדרגות עלייה שאנחנו חייבים להתחשב בכך שאין לו את אותו שווי ולכן צריכים לתת איזושהי הפחתה. ואז נתנו נתונים נוספים, שטח מדרגות עלייה לחדר גג שיגרע מהקומה שמתחת לגג הוא 5 מ"ר, זאת אומרת אנחנו מפסידים את זה מהשטח שכבר היה לנו קיים בקומה העליונה לפני התוספת. שווי קרקע למען מבונה בשנת 2006 הוא 3,000, זה לכאורה כן רלוונטי כי אנחנו חייבים לחשב היטל השבחה. עכשיו היטל השבחה הולך לפי המועד הקובע של התוכנית, אז מכיוון שהתוכנית הוא מ-2006 זה הנתון שמעניין אותנו. והנתון הזאת של קרקע מבונה ב-2020 אינו רלוונטי כי אנחנו חייבים לחשב את היטל השבחה לפי המועד הקובע של אישור התוכנית. אוקיי? אז זה אפשר להתעלם מזה, אפשר להתעלם. לא רלוונטי. ועליית מדד המחירים לצרכן זה כן רלוונטי כי אחרי שאנחנו מחשבים את ההיטל השבחה לשנת 2006 מצמידים את זה למדד של 20%. עכשיו עליית מדד תשומות בנייה למגורים גם כן היה 25, כמו שאנחנו יודעים צריכים לדעת שאנחנו בוחרים הצמדה את הנמוך מבין שניהם, אז מכיוון שכאן זה 20% אנחנו הולכים לפי המדד מחירים לצרכן במקרה הזה ולכן זה לא רלוונטי. ומקדם עקבי לחדר יציאה לגג הוא 1, מקדם עקבי מרפסת גג הוא 0.3. עכשיו אני אגיד לכם, כשאני ניסיתי לחשב את השאלה הזאת לא הגעתי לתשובה הנכונה, וחלק מהסיבה הוא שאני לא חשבתי שזה מובן מאליו. ברגע שיש תוכנית שמאשר חדר יציאה לגג אני לא ידעתי שזה אומר שבוודאי זה מובן מאליו שאתה גם מקבל מרפסת גג. אני חשבתי שחייב כאילו לפרט את זה, ולכן אני חישבתי את ההשבחה של התוכנית הזאת בכך שזה רק מוסיף כאילו 23 מ"ר ברוטו של חדר יציאה לגג, אבל לא ידעתי שמובן מאליו שגם הוא מקבל את כל היתר של השטח של הגג, הוא מקבל את זה כתוספת שווי של מרפסת. אני לא יודע אם זה מקום לערעור או לא, אולי פשוט כאילו על חוסר ידע שלי אני לא ידעתי שכל תוכנית חדר יציאה לגג מובן מאליו שגם מקבלים את השטח של המרפסת, אבל זה מקום אולי לעיון אם זה נכון באמת, כי במידה וקיים תוכניות חדר יציאה לגג שהם לא מאשרים מרפסות של הגג, אז יוצא שהשאלה לא הייתה ברורה מספיק ויש מקום לערער ולהגיד שלא היה מובן מתוך השאלה שגם יקבל את המקדם של המרפסת גג של 0.3, שזה משמעותי מבחינת פתרון לשאלה. ומקדם עלויות התאמה לבניית חדר יציאה לגג, הכוונה של כאן זה מה שנקרא גם כאילו מקדם הפחתה של בינוי חדש על ישן. יש לך בניין ישן ואתה בא להוסיף על זה חדר יציאה לגג, אז בדרך כלל נהוג להפחית של הפחתה בנייה חדשה על ישן, וכאן הוא נתן לך את המקדם של 20% זה הפחתה, וגם נתן עוד הפחתה, מקדם דחייה וחוסר ודאות לרכישת זכויות לבניית חדר יציאה לגג. בקיצור מה שזה אומר הוא שאתה חייב לבנות את החדר יציאה לגג על הגג, אבל הגג הוא רכוש משותף, ולכן אתה תצטרך באיזושהי צורה כלשהו
לשכנע או לפייס או לרצות את שאר השכנים שהם יסכימו, או לפחות 60% או 80% מהם, או 75% מהם, שיסכימו לתת לך הסכמה שתבנה שמה, והדבר הזה ידרוש כסף וגם זמן, ולכן זה הפחתה נוספת של 20% עד שתוכל להסדיר את העניין מבחינה הקניינית כדי לבנות שמה על הגג. מיטל בעלת זכויות לבדירה בקומה האחרונה מתכננת לביקורת דירתה, היא פונה לשמאי המקרקעין ושואלת אותו אם בצו כזה חלה חבות בהיטל השבחה, ואם כן מה יהיה גובה ההיטל. בתשובתכם התעלמו פטור ל-140 מ"ר ומזכויות לפי תמ"א 38 על שינויה. עכשיו לגבי הפטור של 140 מ"ר, נראה לי שבלאו הכי הוא לא יצטרך להגיד לכם אפילו להתעלם מזה, כי הרי היא הולכת למכור את זה. אם היא הולכת למכור את הזכויות אז אין פטור של 140 מ"ר. 140 מ"ר זה רק פטור לבן אדם שהולך להרחיב את הדירה שלו, ככה נראה לי. אם אני טועה בבקשה תתקנו אותי בהערות, אבל נראה לי שזה לא היה צריך להיאמר אפילו. ולגבי להתעלם מזכויות לפי תמ"א 38, כי אם יש אפשרות לתמ"א 38 אז כל הדיון הזה לא רלוונטי, כי אפשר הרי כאילו להוסיף עוד קומות, ואז אי אפשר לנצל את הזכויות האלו של חדר יציאה לגג. אולי מה על השמאי להגיב למדבר הסביבות אלו? אז א', בוודאי אין חבות היטל השבחה, בוודאי שזה לא נכון, בוודאי שיש את חבות היטל השבחה. שימו לב, זה רק יש חבות כאן מכיוון שמיטל היא בעלת הדירה בקומה האחרונה, ולהזכיר לכם חל איזה תיקון לא מזמן, הם עשו תיקון שינוי בחוק שאמר שבעבר היו מחייבים כל דיירי הבניין בחלק היחסי שלהם בזכויות של הגג, ואז אמרו רגע זה לא הגיוני כאילו לחייב בן אדם בקומת קרקע או בקומה ראשונה על הזכויות המינימליות שיש לו בכך שהוא יש לו זכויות משותף על הגג, לא הגיוני. ולכן הם שינו את זה ואמרו שאנחנו בחישוב היטל השבחה מצמידים את כל החבות בהיטל השבחה על הדיירים שגרים למעלה, שהם הכי סבירים לנצל את הזכויות האלו, אמנם בהפחתה כלשהי, כדי ההפחתה הזאת כדי כאילו להסדיר את העניין הקנייני. ולכן מכיוון שהיא הייתה בקומה האחרונה, לכן יש חבות בהיטל השבחה. אם היא לא הייתה בקומה האחרונה, אז אכן בנסיבות אלו אין חבות בהיטל השבחה מבחינת התיקון החוק החדש. אוקיי, אבל בכל זאת אנחנו יודעים שיש חבות בהיטל השבחה, ועכשיו עלינו פשוט לחשב את ההיטל השבחה. אז בואו נסתכל בפתרון של המנחה. אוקיי, אז זה התיקון שאני עכשיו אמרתי לכם, שתיקון מספר 126 בשנת 2018, שאנחנו מצמידים את החיוב רק על אלה שהם סבירים, דהיינו הקומה העליונה. וכאן נשאר לחשב את התחשיב. אז מה הוא עשה? אנחנו יודעים שאנחנו מוסיפים 23, זה נכון, אז זה לגמרי שטח שאנחנו מקבלים כתוספת, וגם כמו שאמרת, אני לא ידעתי את זה, שגם אתה מוסיפים מרפסת גג, כל דירה הוא 100 מטר, ומלבד ה-23 של החדר אתה גם מרוויח מרפסת גג, אז גם את זה, ה-77 יש לו מקדם, ואז צריכים גם לגרוע או לנקות את השטח שאתה מפסיד בגלל המדרגות מהדירה שלך אל החדר, שזה 5, ומגיע לסך הכל 41.1 מ"ר אקפי. ואז מיישמים את ההפחתות, 20% כאן, 20% כאן, מגיע ל-23, 26, כפול השווי מ"ר של שנת 2006, והיטל השבחה הוא 50%, ואז לא לשכוח את ההצמדה. ההצמדה מגיע ל-47 במקום 39, ולכן התשובה הנכונה היא ד', 47 אלפי שקלים. הלאה, שאלה 8. נתון מגרש בשטח 1,200 מ"ר ובעלות עירייה. המגרש מיועד על פי תוכנית מאושרת להקמת מתחם להסעדה בשטח כולל 500 מ"ר. אם אתם רגילים בשאלות האלה, זה שאלה יחסית טיפוסית של מה שנקרא BOT, B-O-T, Build, Operate and Transfer. שהעירייה כאילו נותן איזה מכרז, הקרקע של העירייה מציעה ליזם להיכנס, לבנות משהו, להפעיל אותו למשך כמה שנים, 20-30 שנה, ואז בסוף התקופה של הפעילות הוא מעביר את זה, הוא טרנספר זה חזרה לעירייה. אוקיי? זו שאלה טיפוסית, אני לא ארחיב בכל העניין, כי אתם בטח מכירים, אתם תרגלתם קצת מהשאלות. רק ראשי פרקים, אז הם כבר אמרו לנו, אמרו כאן שהתקופת חכירה
כבר כאילו קבוע, שזה יהיה 17 שנים, מתוכם לוקח שנה אחת לבנות, אז יוצא סך הכל 16 שנים להפעיל ולהכניס רווחים, להכניס הכנסות מהמכרז הזאת. ההיתר בנייה יהיה ביום, יימסר לזוכה במועד ההודעה לזוכה במכרז, והוא צריך לשלם דמי חכירה שנתיים במשך ה-16 שנים האלו, אבל לא בזמן השנה הראשונה הוא לא ישלם. ועלות הקמת המבנה ברמת גמר, עלות הקמה זה 4 מיליון. שיעור רווח יזמי ראוי למרכיב הקרקע ולעלויות בנייה הוא 15%. זה דווקא הנקודה כאן שהכשיל אותי, ואני אסביר את זה בהמשך. ודמי שכירות חודשיים ראויים למסעדות הוא 200, שיעור היוון, והעירייה הזמינה מה גובה דמי השכירות השנתיים הסבירים. עכשיו בואו נסתכל בתחשיב של הבוחן. אז לגבי, קודם כל הוא חישב כאילו מה תהיה ההכנסה של כל המיזם הזאת. ההכנסה זה יהיה דמי שכירות כפול השטח שלו, דהיינו זה יניב כל חודש 100,000 ש"ח כפול 12 חודשים, יהיה 1,200,000 כל שנה, וזה יהיה למשך 16 שנה בשיעור היוון של 7.2. הנה המקדם, זאת אומרת יש ערך נוכחי של ההכנסות העתידיות של 11.8 מיליון ש"ח. אוקיי? עכשיו, כאן יש את הנקודה שהפריעה לי. הבוחן אמר, זאת היא ההכנסה הכוללת, ההכנסה היזמית הכוללת של המיזם, של הפרויקט הזאת. עכשיו נפחית את הרווח היזמי 15% ונגיע ל-9.7, וגם נפחית עלויות הבנייה של 4 מיליון, ואנחנו כאן מגיעים לשווי של הקרקע של תקופת ההסכם של 5.7 מיליון. את השווי הזה אנחנו מבקשים דמי חכירה שנתיים. אז אנחנו רוצים שהוא ישלם לנו למשך 16 שנה, שישלם לנו על הקרקע הזאת בשיעור היוון, אז מגיע לכל שנה 614,000 ש"ח. למשך 16 שנה לפי השיעור היוון הזה יהיה ערך נוכחי של 5.7. הבעיה שלי כאן היא שאני לא חושב שהיה ראוי להפחית 15% מתוך הסכום הכולל כאן, כי היזם לא אמור לקבל 15% על הקרקע. הרי השווי הזה של 11 מיליון ש"ח הוא כולל גם את מרכיב הקרקע וגם את מרכיב של הבנייה. אבל למה שניתן ליזם 15% על המרכיב של הקרקע? הרי זה שייך לעירייה. אז אני חשבתי מתוך השאלה הזאת שהשיעור רווח יזמי ראוי למרכיב הקרקע לא יתובינה 15%, אבל מכיוון שהיזם הוא רק משקיע מבחינת ה4 מיליון, לכן אני רק חישבתי רווח יזמי על ה4 מיליון, דהיינו 15% של 4 מיליון, דהיינו 600,000 ש"ח שהוא ראוי לקבל, ולא שיקבל כאילו את כל הרווח הזה. אני הבנתי שאם הוא משקיע 4 מיליון, אז ראוי שהוא לא יקבל 15% רווח על מה שהוא משקיע, דהיינו 4 מיליון, אבל לא על השווי קרקע שזה לא שלו. וזה בעצם כאילו סיבך לי את כל התשובה. אני לא יודע אם אני טועה או לא, אבל שוב אני חושב שאולי זה ראוי לערעור, כי אני חושב שזה קצת הגיוני, כאילו שהבן אדם ייקח 15% רק על המרכיב שבו הוא משקיע, והעירייה כאילו שזה הקרקע שלהם, אז הם יקבלו את ה15% של הקרקע. אבל זה לא איך שהבוחן הבין את זה. הבוחן הבין שהיזם ראוי לקבל 15% על סך הכל, גם על מרכיב הקרקע. את זה הוא כבר ניקה, שזה כבר חלוט, שזה כבר אצל היזם, ואז נשאר רק את השווי של הקרקע בלי היזמות, שעל זה אנחנו גובים את ההדחה שלנו. אבל היזמות של 15% על שווי קרקע זה גם נתנו ליזם. זה הנקודת תורפה שלי, אולי זה מקום לערעור, אני לא יודע. הלאה. שאלה 9. נתונה חלקה בבעלות פרטית המיועדת לתעשייה ומלאכה בהתאם לתוכנית שאושרה בשנת 1960. בשנת 2016 אושרה תוכנית המיועדת החלקה לגנים, אז זה יהיה להפקעה בסופו של דבר. בעקבות אישור של התוכנית תבע בעלים וקיבל פיצויי ירידת ערך בהתאם להוראת סעיף 197. במועדים שונים במהלך שנת 2020 פרסמה הוועדה המקומית
סעיפים 5, 7, 19, שימו לב שזה גם 19, אז 19 זה כבר כאילו הסוף של התהליך, שמפרסמים שהם אכן באים להחזיק את הקרקע ולקנות עליו בעלות. שמאי מקרקעין התבקש לאמוד את סכום פיצוי ההפקעה לקרקע, כאילו מבחינת הסעיף 19 מה יהיה פיצוי ההפקעה. עכשיו אנחנו יודעים שסעיף 197 הוא יקבל את הפיצויים על ירידת ערך, אז כאילו הירידה משווי של תעשייה לשווי של גנים, את זה הוא קיבל כאן בסעיף 197. ועכשיו השאלה היא רק מה יהיה הפיצויים שבן אדם שמפקיע שווי גנים, מה יהיה השווי של גנים שבן אדם יקבל כפיצוי הפקעה. מהו עיקרון השומה הייחודי של השמאי לציין בפרק עקרונות השומה? לא כל כך הבנתי את השאלה הזאת, נראה לי קצת סימנתי, אבל בואו נראה את התשובה של הבוחן. הבוחן כתב שזו תשובה ג', ערך אלטרנטיבי. למה? אז הוא אמר השימוש הטוב והיעיל זה רלוונטי לקרקע בייעוד גנים, כי אין עסקאות, לפיכך לא מתקיים מבחן השימוש היעיל והטוב, שהינו מבחן לקביעת שווי שוק. אין שווי שוק לגנים, ולכן זה לא נכון להגיד השימוש היעיל והטוב, כי אין שימוש לגן. ב' שווי בשימוש לקרקע בייעוד גנים מיועד להפקעה, אין שווי בשימוש מאחר שלא משכירים ומכירים אותה בשוק חופשי, אין שימוש כאן. תשובה ג' תשובה נכונה, סכום פיצוי ההפקעה מוגדר כערך ולא כשווי. אז נראה כאילו כל הציר של התשובה הזאת הוא מבוסס על כך שמה שאנחנו משלמים על פיצוי הפקעה הוא לא מבחינת שווי אלא מבחינת ערך, שזה מושג חדש אצלי, לא ידעתי את זה, ולכן תשובה ג' נכונה כי זה ערך אלטרנטיבי וזה לא שווי. לא יודע, לי זה נשמע קצת כאילו לא חשוב. וד' השוואה למקרקעין בעלי תועלות דומות, גם כן משיח גישת ההשוואה הנה הטכנטיקה השמאית לחישוב שווי ואיננה מהווה עיקרון שומה. זה לא עיקרון, זה רק טכניקה, אז לכן ד' זה לא נכונה כי השוואה למקרקעין זה לא עיקרון. גם עניין סימנטי, קצת נראה לי כאילו מוזר לבחון על זה, מה זה משנה? כאילו השאלה היא איך אנחנו מגיעים לפיצויים שלך, איך אתה רוצה, מה זה משנה איך אתה רוצה לנסח את זה? אני לא כל כך אהבתי את השאלה הזאת. אוקיי. שאלה 10. ברחוב הוורד אחד בנוי בניין ותיק בו 6 דירות רשומות בקרקע בבעלות פרטית. בוא אני אסכם את זה פשוט שיהיה יותר קל. המצב של כאן הוא יש בניין ועל ידו נבנה עוד בניין מכוח תמ"א 38 שכנראה כאילו אולי מצל או הגובה שלו כאילו פוגע אולי בערך של הבניין ליד, והשאלה היא אם הדיירים בתוך הבניין הנמוך הזה יכולים לתבוע פיצויים לפי סעיף 197 כולל דייר אחד שהוא דייר מוגן. והתשובה לכך היא שכן, למרות שהוא דייר מוגן ולמרות שמדובר בתמ"א 38 אפשר להגיש תביעה לידת ערך ולגבי פיצויים, ואת זה אנחנו מגישים לוועדה המקומית. א' וב' הם לא נכונים כי כתוב שם שהדייר מוגן לא יכול לקבל, לא יכול להגיש בקשה, וזה לא נכון. דייר מוגן למרות שזה לא זכות מקרקעין עדיין לפי הפסיקה נקבע שהוא יכול לבקש פיצויים, אז לכן א' ב' הם פסולים, וד' הוא פסול כי גם במסגרת של תמ"א 38 עדיין אפשר לבקש פיצויים לפי סעיף 197. טוב, אני מקווה שזה עזר, לא כל כך כתבתי, אולי לא כל כך הרחבתי, אבל מקווה שזה עזר, מקווה שלא התעייפתם מהקול שלי, מהדיבורים שלי. בהצלחה לכולם, שלום שלום.